ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים רדיו גלי ישראל, בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת דברים, תשפ"ד. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה למיכאל אנקרמן, לילה זכרי, שברוך השם עוזרים לנו בהפקת התורה בתוכנית אקטואליה יהודית. של רדיו גלי ישראל, שכוח לכם, תודה רבה לכם, חיוך שלכם תמיד משמח את עם ישראל, זה שכוח גדול. אנחנו נהיה פה עם, היום עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה הראשי של העיר צפת, כמו תמיד. אני אבי ברמן אתכם באולפן, ואנחנו בוא נתחיל עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? אני כל כך נרגש, אני אפילו לא יכול לפתוח את פי. הוא, כן. כאילו, קשה לעשות תוכנית, מרב לא פותח את פיו. כן. כי אותי לא כולם רוצים לשמוע. תדע, אחי, אם היית לומד את צורת הארי קצת יותר, היית מבין את גודל מעלתך. היית מבין את גודל הערך העצום של היותך יהודי, היותך יהודי בארץ ישראל. היית מבין איזה תיקונים אדירים אתה עושה, עשית כשעלית לארץ ישראל, איזה תיקונים אתה עושה כשאתה מלמד תורה בעם ישראל. באמת, אין לנו לפעמים מושג להבין את גודל הערך העצום של כל מעשה שטוב שאנחנו עושים. אז מי שלא לומד את תורת הארי, הוא לא יודע שיש לו ערך למה שהוא עושה. זה לא מי שלא לומד, מי שלא למד. אוקיי. מה, לומדים את זה פעם אחת וזהו? לא, אנחנו רק ממליצים לך לעתיד להשקיע טיפה יותר. באמת, אז אתה תשמח הרבה יותר. אתה תשמח על כל נשימה. עוד יותר שמח כמו שאני היום? כן. וואה, ממש שווה. לגמרי שווה. אתה תשמח לא רק על כל נשימה שאתה נושם, ועל כל שיעור שאתה נותן, ועל כל פעולה שאתה עושה למען עם ישראל. אתה תשמח גם כשאתה תראה כל יהודי בארץ ישראל. אתה אם תזכה, גם תבין את ערכו ואת השליחות המיוחדת שלו. לא רק לכל יהודי, גם של כל בית, של כל זה, של כל... שתבין את ערך, תבין את נושא המלחמה. למה המלחמה הזאת? תבין מה התפקיד של האויבים שלנו. תבין מה קורה בעולם יותר. תבין את העומק. זה מעין מה שאמר משה רבנו, מה גדלו מעשיך השם? מאוד עמקו מחשבותיך. מאוד עמקו מחשבותיך. הוא אומר, רק לפני כן, יראה לעבדיך פעוליך, והדרכה על בניהם, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידנו. מעשה ידנו קורנה עלינו, מעשה ידנו קורנה. זאת אומרת, אם אתה רואה את פעוליך ואת הדרכה על בניהם, אם אתה קולט את הגודל, את מה גדלו מעשיך השם עוד במקום מחשבותיך, ואתה מבין אותו, אז נועם השם שורה עליך והדרכה על בניהם. למי שעוד לא הבין, היום בערב, ה' באב, זה יום פטירתו של הארי הקדוש. קשה לומר פטירתו, הייתי אומר עלייתו. עלייתו. פטירתו מהעולם הזה בצורה פיזית. כן. לא? ברור שגם זה היה, אבל מבחינתנו זה יום עלייתו. אוקיי, מקבל את התיקון. כנראה שזה, הנה, התחלתי ללמוד על הארי. ולכן הנושא היום בערב יהיה הארי הקדוש, ואני כמו כל המאזינים פה מתרגש לשמוע יותר, ללמוד יותר, ובעזרת השם נסיים את השעה הזאת עם הרבה יותר הבנה למה שאנחנו עומדים פה. לצורך כך אנחנו הזמנו לתוכנית היום את רב חיה בן חמו, הרב בן חיה בן חמו, שהוא רב הקהילה של יד הרמב״ם במודיעין, בית הרמב״ם, סליחה, הוא בית הרמב״ם במודיעין. בוא נגיד לך ערב טוב, מה שלומך? שלום וברכה, ערב טוב, מתרגש מאוד לראות את הרב, לשמוע את הרב, להיות במעמד שמדברים על אור כזה גדול שירד לעולם, רבנו אריזל, וכתוספת קטנה למה שהרב אמר, אז יש לנו את רבנו הרשש,
מסביר איך כל יהודי יכול לפעול כל יום, בכל תקופה, מה שאף יהודי אחר לא יכול לפעול בעולם במקומו. בתפילה, בכוונות, בכל יום מחדש. ואיך בזכות תורת הקבלה אפשר טיפה טיפה להבין מה קורה איתנו בדורות האלה. כל התשובות שעולות לי בכל מה שקשור למלחמה, לתקופה, לגאולה, זה הכל הערות מהריזה, לא דרך הרמח"ל, לא דרך הרב קוק, לא דרך הרשש. אבל זה האור שמנחה אותנו במיוחד בתקופה הזאת. אתה יודע שאת מה שאתה אומר עכשיו בשם הרשש, אני פעם זוכר. לא זוכר, זה גיל הייתי, צעיר מאוד, הייתי בכותל, ומישהו כנראה שחפץ להפיץ תורה, הדביק כל מיני מדבקות, אתה יודע, מדבקים על ארון ספרים, כזה. מישהו הדביק מדבקה. גם אז עשו את זה? גם אז עשו את זה. בשם הבעל שם טוב, שאומר את אותו דבר שאתה אומר, שכל תפילה זה תיקון אחר, וכל, אם, איך הוא כותב שם, התפללת אתמול כמו שהתפללת היום, מה עשית? ואני זוכר שראיתי את זה, אתה יודע, אתה פתאום, יש לך תובנה שמשנה החיים, אתה פתאום מבין שכל תפילה זה עולם אחר, וכל תפילה זה משהו אחר, אחר כך אתה אומר, זה הרשע, זה הארי, כן, אנחנו יודעים שכל תורת הבעל שם טוב, וכל בעלי החסידות, השפת אמת, הצדיק, התניה, נפש החיים, כולם בנויים על תורת הארי. חזל, מה שאתם אומרים, שכל אדם שהתפילה שלו היא משלימה משהו אחר מאשר יהודי אחר, והתפילה שלי היום ששחרית שונה ומשלימה משהו אחר מאשר התפילה שלי של היום שמנחה, מסביר מאוד את זה שחזל אומרים שכל עם ישראל צריכים לשמור שתי שבתות. למה כל עם ישראל? כי כל אחד משלים נקודה אחרת. נכון או לא? היה צריך את הרשע, את הרשש, שיגיד את זה ברור, כדי שיהיה לנו מקור ככה מאוד מדויק ועוצמתי, אבל זה מאוד פשוט. אם הקדוש ברוך הוא ברא משהו, הוא לא ברא אותו לחינם. אז אם אתה כאן, הקדוש ברוך הוא צריך אותך בתפילה הזאת, ובתפילה הבאה, וביום הזה, ויום לחורת. ברגע שהם מסיים את התיקון, עולים למעלה, יותר קרוב לארי. אנחנו אומרים את זה כמו שאומרים את זה בתפילה, אלוהי, עד שלא נוצרתי, אין לי כדאי. אבל עכשיו שנוצרתי, אז כאן כדאי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יצר אותך, רב אבי, אתה, כן? כן. כל אחד מהמאזינים. כל אחד מעם ישראל. כל אחד מעם ישראל, כל אחת מהאנשים ששומעות אותנו, כל אחד מהילדים. נוצרת בדיוק בזמן שצריכים אותך. כי עכשיו צריך את התפילות שלך, ועכשיו צריך את השמירת שבת שלך, ואת השמירת עיניים. ואת המעשים שלך, ואת האור שלך, ואת השמחה שלך, ואת הבניין שלך, ואת הילדים שלך, כל מה שאתה עושה. עכשיו אתה נצרך בעולם. אתה כדאי לעולם. הרב אמר שזה היה סטיקר. הייתה תקופה שהיו סטיקרים שעזרו לך לראות אותם. אז עברנו לסטיקרים שקצת איבדו את הכיוון, ועכשיו הסטיקרים שאני רואה עם כל הכיוונים, זה משפטים עוצמתיים של חיילים שמסרו את הנפש על קידוש השם. כן, ומהסטיקר אתה פתאום מגלה איזה נשמה אדירה הייתה לפני העלייה לשמיים. הייתה שם נשמה אדירה, עם תובנות, עם דרך ברורה, עם משפטים מאוד מאוד חזקים לחיים. והיום זה הסטיקרים, זה מה שאתה רואה בכל כיוון. אני דיברתי עם כמה הורים, אמרתי, אתה יודע, כאילו דוחפים לך את הסטיקרים האלה. אז אמרתי, כאילו, תחשו בכניסה, כאילו, כולם רוצים לקחת. זה כמה משפחות אמריקאיות שלא היו רגילים לתרבות הזאת של לעשות סטיקר, אבל באו אליהם החבר'ה, מיד אחרי זה נתנו להם סקיצה של סטיקר, ומה זה, כאילו, למה אני צריך לעשות סטיקר? היום יש וואטסאפ, היום יש, כאילו, אתה מוציא דברים, לא, על כל חיי צריך לעשות סטיקר עם המשפט שלו, וזה דבר מדהים, כי בסוף, לצערנו, יש כל כך הרבה חיילים שנהרגו, אבל כל משפט הוא שונה. אתה הפלא הגדול, שבחיים לא שמו לב. פתאום, אתה יודע, מפרטים את זה לפרטים, אחרי שהוא עלה. אבל באמת, כל מה שאני זוכר ששמעתי, אנשים שחיילים שמסרו את נפשם, אתה שומע שגם בחיים חיותם, הם חיו ככה. הם חיו חיים... כן.
שאתה אומר, ממש חיים של גאולה. אנשים שמסרו נפש לגמרי. מדהים. בטח. אתה יודע מה? קיצור. מדהים להיות חלק מהעם הזה. איזה זכות להיות חלק מהעם הזה. ממש לגמרי. לגמרי. נתתי השבוע שיעור. אני יוצא מפה שאני צריך באמת להתחיל לרשום לעצמי את כל המשפטים של כל החיילים, לעשות לעצמי רשימה. אוקיי, בעזרת השם. נתתי השבוע שיעור באיזה מקום, בכנס לימוד תנ"ך, שעושים בגבעת שמואל כל שנה. הקהל גדול. שעת הימים. כן. ואמרתי להם שכשה... האמריקאים מחאו כפיים לביבי בקונגרס. בקונגרס. אז הם באמת מחאו כפיים לכל החיילים, לכל הנשים שלהם, לכל האימהות, לכל הילדים, לכולם. ואמרתי להם, באמת מגיע למחוא כפיים לעם ישראל. ככה קצת הרחבתי את הנושא. ואנשים התחילו למחוא כפיים. ואתה יודע, אתה רואה איזה מאות אנשים קמים על הרגליים. מוחאים כפיים לעם ישראל. זה מה שצריך לעשות. זה לדעת, להכיר גודל ועוצם נשמה של כל יהודי, בוודאי במלחמה. בוודאי במלחמה. רב חי היה הרבה חודשים שם בעזה, שלח לנו משם סרטונים. אני חייב לומר לך, רב אבי, כל סרטון של רבחיה. זכיתי לראות כמה. כן. אחר כך מחקו אותם משום מה, היה אור גדול מדי. הרגשת כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. הרגשת את הנוכחות, הרגשת דרך הסרטון, את ההשראת שכינה שיש שם ב... הגזמנו? רבחיה. האריזה, כותב, כמה אדירה, מסירות נפש ומה היא עושה בעולם. הוא כותב אפילו מסירות נפש שלא הגיע לידי פועל. אתה אומר שמע ישראל ומכוון למסור את הנפש, זה כבר עושה הערה גדולה מאוד באותו יום בעולם. קל וחומר אם אתה מוסר את הנפש בפועל, אפילו לא עולה למעלה. רק מוכן למסור את הנפש. עברת את הגבול כאילו, נכנסת לעזה. כן, מאות אלפים בעם ישראל עשו את זה מיידית, בהתנדבות, ורבו על לעשות את זה, וללא הבדלים, בשום גוון ובשום דבר בעם ישראל, כולם... היו מוכנים באותו רגע למסור את הנפש, על יהודים אחרים. וזה משהו שמאוד עטף אותי באותה תקופה. אמרתי לעצמי, אם לכוון את המסירות נפש בשמה ישראל, או בתפילת העמידה, זה עושה כזאת הערה גדולה, אז אנחנו עטופים באורות מאוד מאוד גבוהים בתקופה הזאת, ובהכרח שהגאולה תתקדם ברמות מאוד מאוד אדירות, מאוד גבוהות, תהליכים מאוד גדולים שהתקדמו. בפיוט שאנחנו לא אומרים, שבוכים לפני תקיעת שופר, עוקד והנעקד והמזבח, אז היו הרבה נעקדים. היה מזבח בעוטף עזה, מזבח בעזה, מזבח בצפון, והיו נעקדים על קידוש השם. היום בדור שלנו, לא רק אברהם אבינו. והפיוט אומר, ינון ואליה אני שולח. זה בא ביחד. הזוהר הקדוש אומר על קריאת ים סוף, בעתיק התל ימילתה. מה תצעק אליי? אני צריך מסירות נפש. מטבע שמסירות נפש מפעילה עולמות של עתיק, עולמות הרבה הרבה יותר גבוהים מכל המעשים, מכל המגיע, לא מגיע, ראוי, לא ראוי. כל זה לא מתחיל אפילו במטבע של מסירות נפש. הרי כל אשר לאיש ייתן ביד נפשו. אז אומר הרמח"ל, אם אדם כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז עזק כמוות אהבה. מוכן למסור את נפשו באותו רגע על קידוש השם. וזה מעל הכל. כי לא יכול להיות פה אינטרס אישי הרגע, אתה מת. אז זה חייב להיות אור מאוד גדול שבא לעולם. אז כשזה בא במאות אלפים ובא במיליונים מבחינת העם כולו, לא בטוח שזה באותו רגע, אבל זה מפעיל תהליכי גאולה אדירים, וזה משהו שעוטף אותך מכל הכיוונים. ממש תקופה ארוכה, ועם ישראל עדיין שם. זאת אומרת, 10 חודשים של מסירות נפש, חיילים לפעמים... כל יום, ולפעמים כמה פעמים ביום, נכנסים לבתים, נכנסים למנהרות, נכנסים למקומות סכנה. כל פעם שהוא נכנס, הוא יודע מה הוא עושה.
כן? הוא יודע את הסכנה שיש לו, את זה, ואף על פי כן הוא נכנס, הוא אומר, צריך להציל חטופים, צריך להציל את עם ישראל, צריך להציל את היישובים. זה לא פעם אחת מסירות נפש כמו העקדה של יצחק. זה כל שנייה. בדיוק. וזה אנשים אני פגשתי, אנשים שלא אחד ולא שניים, עשרות שבאו מחוץ לארץ. היו בטיול, היו בבילוי, היו בלא יודע מה. אומנות, 300 אלף איש חזרו מחוץ לארץ לארץ. רואים אותם. אתה רואה במילוי מישהו עם רסטות, אתה אומר לו, מאיפה אתה הגעת? אומר לך, ניו זילנד. ויש, ראיתי, הריקו. פרסומת באלעל. כן. רואה את זה? לא. במטוסי אלעל, למי שלצערו היה צריך לצאת מארץ והיה צריך להיות על מטוס אלעל כמוני, הם דרך אגב מטוס מדהים, אבל הפרסומת שלהם זה שאתה רואה את המלחמה, אתה רואה את כולם רחבי העולם רצים לשדה תעופה, כל מיני תרמילאים מכל מקום, ואלעל דואג להעלות את כולם לטיסה, ודוחפים אנשים למטוסים, מגיעים לארץ, מגיעים בביתה, נותנים חיבוק ונשיקה לאמא ואבא, שמים את המדים, רצים, נלחמים, חוזרים, ואלעל שוב מטיס אותם חזרה לזה. כאילו, זה יפה לראות, חברת תעופה לאומית גאה בזה, שהיא עשתה כל דבר, לענות על הצורך של עם ישראל להיות חלק מהמלחמה הזאת. טיונים אל הרובותיהם. יש לי גיס שהגיע מזנזיבר, לא היה מחובר יותר מדי למה שקורה פה מטבע הדברים, פשוט התעופף באותו רגע. לא משנה מה אישה אומרת, מה קורה, עסק, פשוט. הלב של עם ישראל פשוט. מדהים. כמו הרמח"ל שאומר על פקידה, שזה בום בלב, שיהודי מרגיש, כי השכינה התעוררה, כי כל דודי דופק. זו הדפיקה מאוד רצינית, כנראה. לגמרי. זה מה שמשה אומר, מה גדלו מעשיך השם מאוד עמקו. מה זה עמקו? לפעמים אפילו אדם עצמו לא מודע למה שקורה לו. לא מודע, הוא לא קולט. הוא לא מודע לגודל הנשמה שלו. יש איזה שיר, לא? יש איזה שיר, שימו לב על הנשמה. נכון? לפעמים לא מכיר. שימו לב על הנשמה, לשם שבו, אוקיי, טוב. צריך ללמוד. לא, זה גם סטיקר. חשבתי שאתה ימים, נקשיב. לא, אתה עושה את זה סטיקר, שימו לב על הנשמה. כאילו, מה זה לשם שמובע של החלמה? זה אבני החושה, נכון? זה הנשמה שלך, זה אבני החושה. יש שם המשך של שיר יפה מאוד. בסידורים של ספרדים זה מופיע ככה, בסידורים של ספרדים הישנים. לפני התפילה, אדם בא לתפילה, הוא שר את השיר הזה, זה כמו לשם יחוד כזה. הוא רואה? אוקיי. צרועה מחודשת. חסידים ראשונים. תוספת. כן. כמו קלה מקושטת. תמיד בבוקר או בוקר. הקדוש ברוך הוא מחדש אותך. אז באמת, האדם שם לב לנשמה, הנשמה היא אדירה. אני שמעתי פעם משרנסקי שמספר שהוא היה ברוסיה. בחיים לא למד מילה אחת של יהדות, לא שמע ישראל ולא כלום. אמר, כשהייתה מלחמת ששת הימים, הוא הרגיש אור עצום בנשמה, הוא לא הבין מאיפה זה בא לו בכלל. זאת אומרת, אני ידעתי, יהודי מבחינתי זה היה אנטישמיות, זהו, זה היה... מישהו שרוצים לדפוק לו מכות. ופתאום אור כזה שדחף אותו לשבת בכלא ולא לוותר על האור הזה. עד שהגיע לארץ ונהיה סגר של כנסת או משהו היה. מה זה בכלא? בסיביר. סיביר. כן, כן, בכלא. יש מה כל מגרש הרוסים. כלא שש. במגרש הרוסים האמיתי, הרב. אולי זה רוח השם שמפעמת, אז בזמנים של מלחמה זה מפעם בצורה של גבורה. אדם שלא נמצא עכשיו בחזית, זה מפעם בו בצורה אחרת, אבל זה רוח השם. אנשים שבבית עם הילדים במשך חודשים, המפונים, שככה מרגישים את צער השכינה בגלות הזאת, כל אחד יש בו רוח השם שמפעמת בו, אם אנחנו מדברים על אריזה, אפשר להגיד את זה בכל, בספירה, באור של הספירה המיוחדת, שמה שהוא צריך באותו רגע. יש כאלה שצריכים גבורה, יש כאלה שצריכים הוד, יש כאלה שצריכים נצח, יש כאלה שצריכים מלכות, או דברים ככה שמאוד מיוחדים להנהגה בבית. זה מסירות נפש, וזה אור השם מיוחד, וזה גבורה שהיא נקודתית. הקדוש ברוך הוא לא משתנה, הוא מאיר אור של אור אינסוף וכל דבר, אבל הפילטרים, הספירות, מתאימות את האור כל אחד לפי מה שהוא צריך.
אז אצלו בחוץ לארץ זה יתבטא באור כזה. אבל זה אור השם, שם אפיים. האמת זה פסוקים מפורשים, אתה לא צריך לרוץ לחפש את זה בארי. ואחרי שאתה רואה את זה בארי, פתאום אתה רואה את זה כתוב על שמשון, שצלחה עליו רוח השם, נכון? ויש גמרא שאומרת על גם את הרי, גם את הדוב, יקעב דרך. הגמרא אומרת, אני זוכר שהרב ציודה זכרון לברכה היה חוזר על זה הרבה פעמים, שזה ניס הרבה וניס הזוטה. זה שיש רוח דעת וגבורה להילחם, זה נס. מה נס? תגיד, זה טבע. זה בהסתכלות השטחית, זה טבע. במבט של, כמו שהערים מלמד אותנו להסתכל על המציאות, אתה רואה את הנס, או מה שרב חייא אומר שזה... תסתכל עבר, רואים שזה לא טבע, תסתכל על כל שאר האומות. מה זה? תסתכל על כל שאר האומות, ברגע שפורץ מלחמה, מה קורה שם? ברוכים. ברוכים. כנראה שזה לא טבע. כנראה שזה... לא, נכון. אתה איש העולם הגדול, רב אבי, אנחנו... אתה טס לפה, שם, רואה את... לא, אבל... אנחנו נעלינו כזאת השוואה. האוקראינים היו צריכים לסגור את הגבולות. כן, נכון, שמעת, כן, כן. נו. אתה צודק, לא שמנו לב. תוספות שם הכותב על הרועה, שהוא מתגבר להציל כבש מיד הארי. הכבש הזאת שייכת לו. כי זה כנראה התלבשה בו רוח של גבורה שהיא לא טבעית. הרועה אמור לברוח. אז הוא התגבר, אז אומר שם התוספות, זה ממש נס, זה מלמעלה הרוח הזאת. זה משהו, מה שנכנס בן גוריון, כי עלה אני מעיד, שנכנס בו פתאום אור והחליט להסתער, דברים מאוד גדולים, כשהקדוש ברוך הוא מתעבר. זאת אומרת, ראית את זה ממש בתוך עזה. מרגישים את זה, ולא צריך להכיר את האריזל בשביל להרגיש את זה. זה אור כל כך גבוה שפעם בכל יהודי. לא משנה כמו היה רחוק. הרבה פעמים פגשתי אנשים שחזרו מעזה, והיו צריכים לחזור לשגרה שהייתה להם לפני כן. לא נדבק להם. לא הבינו מה קורה להם. ופגשתי, אמרו לי, הרב, כאילו בא אליי במצוקתם. אמרתי, אני אספר לכם מה אריז"ל כותב בשער הכוונות. אז מה אני אבין לשער הכוונות? שמע, אמרתי לו. אריז"ל כותב בשער הכוונות ש... יש פסוק אומר, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. הקדוש ברוך הוא רוצה את העוז שאנחנו ניתן. עוז. והוא כותב שזה מעשה הצדיקים שיכולים להקים את סוכת דוד הנופלת. אומר, ואם אין צדיקים כל כך גדולים שיכולים, אז מסירות נפש. מסירות נפש יכולה להקים את סוכת דוד הנופלת. כלומר, יורדים בדרכה ומתפשרים עליהם, או שזה שווה לא, ערך? לא, הוא אומר, אפילו אדם הרשיע עד להפליא. אם הוא מסר נפש, הוא יכול לשנוע להרים את ה... הנה ציטוט, הבכי היבל לנו. במה שנמסור עצמנו על קדושת השם בכל לב, כי על ידי זה אפילו נהיה חס ושלום היותר רשעים שבעולם. וואי וואי. הנה על ידי קדוש השם ומסירות נפשנו בכל לב ונפש, אנו צדיקים גמורים, ויש יכולת בנפשותנו לעלות למעלה עד הבינה. מה זה אומר עד הבינה? מה זה אומר עד הבינה? שואל הרב אבי. שאז הכל נמחק. זה עם העילה של יום כיפור. במקום שאתה עולה והכל נמחק. האמא שמנקה את צועת בינה. היא בינה, נקראת עם העילה. הכל נמחק. זה מאוד יפה שהשוטר עכשיו רוצה לתת כנס לילד שלך, אבל יש פה את האימא. תצטרך לעבור את האימא בשביל להגיע לילד. אז זה... את הלוויה כדי להגיע לגור. אז מתחת לגבעים האלה יש שכר ועונש, ראוי לא ראוי. כשאתם מגיעים לגבעים האלה של ספירת הבינה, אין ראוי לא ראוי. יש אהבה של הורים לילדים שלהם, שזה מנקה את הכל, מתאר את הכל. זה השופר הגדול. האמת היא זה צודק. ממה אדם הולך ומוסר נפש? לאח שלו. כי הוא זוכר את אמא. מה הוא, נכון? מה יגיד לי אמא? הוא לא מה יגיד לי אמא. הוא מרגיש שיש לי אח, אני חייב... באהבת עולם. יש יותר בעולם ואהבת לך כמוך מאשר החייל שהכנס לעזה? אני פעם... אני זוכר ש... לחילה לוי. והנער איננו הייתי. נחלטתי על זה. מישהו במלחמה...
תרם... שאנחנו אומרים, אז אנחנו גם אומרים לבנון, כאילו יהודה ושומרון, ג'נין, טול קרם. אחד כאילו, אחד. כולם, כאן הרב. לא דין במקום. אם כי כל אחד זה בחינה אחרת של המלחמה. אלה ש... כל אחד מהאויבים מאתגר אותנו ברמה אחרת רוחנית. אוקיי. זה כמו שיש שבעה עממים, נכון? יש לך, כמו שיש לך, כל אחד מבין שיש... סיחון שונה מאוג. ברור. הנה, אתה רואה שמסיחון משה לא פחד, ומאוג משה פחד. משה פחד מאוג, נשמע קצת הזוי, אבל זה פסוק מפורש. פעמיים התורה אומרת למשה רבנו, פעם בפרשת חוקת, פעם בשבוע פרשת דברים. אל תראה אותו, אל תפחד. משמע שמשה פחד. זה מדרגות שונות. כמו שאנחנו מבינים שהמאבק, ההתמודדות שהייתה לנו מול הנוצרים, היא לא כמו ההתמודדות שהייתה לנו מול המוסלמים. ההתמודדות מול עמלק, זה שונה מההתמודדות מול מואב, מול אדום, מול עמון. עמון זה בכלל חתיכת סיפור. העמונים זה בני עמון. וגם פה זה אירוע אחר מול החוטים, בני חטא כנראה, או מחזיקים מול הפלישתים, שזה משהו אחר. אתה רואה שזה... וכל אחד אמור להעיר בתוכנו נקודה. ולכן המלחמה היא נגיד כל כך הרבה חזיתות? לעניות דעתי, זה ממש חייב להיות אחד אחד, לא בקטע הצבאי. אז יש כוחות נפש שאתה מגייס מול פלישתים, מול עזה, וזה עצימות מסוימת, וזה כוחות נפש מסוימים, וזה תרגנות אחרת, גם נפשית, לא רק צבאית. זה החצר האחורית שלך ומשהו שהיינו צריכים לטפל בו מזמן, וזה התפתח עם מוגלה מאוד רצינית. לבין מקומות שהם לאומיים, זאת אומרת, יש פה לאום אחר שגר לידינו, נגיד לבנון, עיראק, ירדן, כרגע איתנו, אבל זה גם גבולות שהם ככה מצרים, וכשאתה מגיע להתמודדות איתם, זה לא משהו שהיה אצלך בחצר האחורית, וויתרת עליו, התפתח שם איזה משהו שצריך לטפל בו. זה מה אני עושה כאן בארץ ישראל? האם זה הארץ שלי? על מה אני נלחם? האם לכבוש את המקומות האלה? האם אני צריך לגור שם? האם אני צריך לוותר על חלקים בארץ ישראל? מה? זה פותח את כל השאלה של מה אנחנו עושים פה. לגבי גבולות של הארץ המובטחת, לגבי ארץ התנך, לגבי יהודה ושומרון, שכבר 50 שנה עוד לא החלטנו מה אנחנו עושים עם זה. זה שאלות הרבה יותר גדולות. מי זה אנחנו? אנחנו זה אומר, העם ישראל כולו, מבחינה לאומית, איפה אנחנו בתודעה, כמה אנחנו מבינים מה אנחנו עושים פה. זאת אומרת, זה לא עוזר שאני מבין את זה. זה צריך שעם ישראל כולו יהיה. זה שכמעט מיליון איש גרים ביהודה ושומרון, זה עוד לא מספיק? זה התחלה טובה. במודיעין יש מצוקה אדירה של מקום לגור ויוקר מחיה. רגע שפותחים... רבע שם ממך יש לך את נריה, תלמון... זה מחירים אחרים. כן, חרשה. נכון. שבעים מפייפים. יש לנו שטחי ארץ ענקיים ש... נכון. עם ישראל כולו עדיין לא הבין מה לעשות איתם. נילי, נעלה, לא רוצה שאף אישהו יגיד לי שלא הזכרתי אותו, נבצוף. אבל זה בדיוק מה שהארי ז"ל... היה נחשב בחינה של משיח. לא רק בגלל שהוא עלה לארץ ישראל, ויחד עם רבי יוסף קארו, פתחו את השערים לעם ישראל. סתם להבין, הם חיו לפני כ-500 שנה, במצב שעם ישראל, בשבילו ארץ ישראל, זה היה איזשהו דמיון מושא לתפילה, אבל לא היו פה יהודים בארץ ישראל. היו מעטים, לא? ברור שהיה קצת, אבל כאילו לא. המספרים שהיו לפני הארי ז"ל זה כלום. לפני הרבי יוסף קארו זה כלום. לפני הגר"א. הגר"א זה הרבה אחרי. כן. הגר"א זה לפני 280 שנה בערך. 150 שנה אחרי הארי ז"ל בערך. כן. זאת אומרת, אתה מדבר על מציאות שהם באו אחרי שנפתחו השערים, ואז עוד היה מסובך לעלות לארץ ישראל, לגר"א והבעל שם טוב. רחיים, הרמח"ל. הם מדברים, אתה מדבר על 150 שנה קודם. אפילו לפני השלה. השלה על ארץ ישראל, לפני השלה. והם מבינים, גם רבי יוסף קארו מבין, וגם הארי ז"ל מבין,
הדרך לגרום ליהודים לעלות לארץ ישראל זה דרך התובנה, דרך המוחין. הוא כותב, ארי, שעיקר גאולת מצרים זה גאולת הדעת. אני זוכר שקראת את זה פעם ראשונה, כאילו, לא הבנתי. זה כמו כל דבר ארי, זה לא, אתה לא קולט אותו מהבת ראשון, אתה צריך להתבונן. הבינה שהזכירו מקודם. כשאתה מתבונן, אתה מבין שבאמת, אם תודעתית הם לא היו נגלים, אז גם אם אתה מוציא אותם ועובר את ים סוף ונותן להם את התורה, הם יחזרו למצרים של הקישויים, כי הראש להם בקישויים. אז באמת הראש עוד היה פה ושם בקישויים, אבל לא כל כך קישויים, הם לא היו כל כך מנעולים על הקישויים, שבפועל הם לא חזרו למצרים, זה רק היה בדיבורים. משמע, הם היו יותר תודעתית קשורים לקישויים של מצרים, ולדגים, ולחצילים, ולבזנונה, אז הם חוזרים. זאת אומרת, אומר הארי, הגאולה היא תודעתית. אם תודעתית הם הבינו את העניין, אז הם בסוף יצאו. והצליחו את המרגלים ועגל והכל, והגיעו לארץ ישראל. אם תודעתית הם לא נגלו, במפגש הראשון עם הפלישתים או עם משהו אחר, הם חוזרים למצרים באוניות. וגם היום זה ככה. אומר הארי, אם אנחנו רוצים גאולה, צריכים תודעתית לשנות את ה... להגדיל את התודעה, לרומם אותה, לנקות אותה, לזכח אותה, ואז הם יעלו לארץ ישראל. וזה מה שקרה בפועל. אולי אפשר לקחת את זה... את האור הזה של האריזה לכל החיים, אפשר לנענע ארבעת המינים, מתוך קבלת עול פשוטה, שזה מה שהשם אמר. אז לומדים, מה שזוכים ללמוד, בתורת הקבלה, על מה אתה עושה בנענוע הזה של ארבעת המינים, ואתה נהפך לאדם אחר, כל נענוע אתה מוצף באור גדול, והשינוי היחיד היה תודעתי, אתה מבין למה אתה עושה את זה, אתה מבין מה אתה פועל בדברים האלה. זה נכון, התפילין, על שבת, על כשרות, על כל דבר. אכילת מצה, אכילת מצה וקרבו מגיעה. כן, ככל שאתה מתכונן למצווה לפני זה, בפשט, ברמז, בדרש וכמובן בסוד, פתאום אתה מבין מה אתה עושה. אחרת, אתה בבעיה, אתה לא יודע. הרב, אני חושב שזה הרב קרליבך, מספר ש... יהודי אמריקאי, איש עסקים, שכנראה היה מנותק מהיהדות לגמרי, אמר לו באמצע הקפות בחוץ לארץ, זאת כנסת, הוא אומר לו, אם החברים שלי, אנשי עסקים, רואים אותי עם ארבעה ענפים, עושה ככה, היו מבטלים איתי את כל, את כל ההתקשרויות באותו רגע. אבל זה בן אדם שלא למד עדיין. הוא חושב שהוא מנענע ארבעה ענפים, ולא מבין מה קורה פה. כל הסימנים בשולחן ארוך. יכול להיות שהוא הבין, יכול להיות שהוא עשה את זה עם כל הכוונות, אבל הוא אומר, תשמע, אנשי העסקים הלא יהודים שלי, שלא מכירים את זה. הם לא למדו. הם לא למדו, אבל הם, כשהיו רואים אותו אחרי הנענוע, וראו כל עמי הארץ. ממש. היו מוכרים לו כפיים 54 פעמים. עמי הארץ רואים את ההבדל? הפסוק. אתה רואה שהם רואים היום את ההבדל. תשמע, אני חושב על זה. לי ברור שזה שהאמריקאים לא תקפו את החות'ים, למרות שהם פגעו בנתיב סחר מרכזי בעולם, זה כי לא היה להם עוצמות נפשיות, רוחניות, מספיקות. אז הם אמרו, אנחנו צודקים, הם צודקים, הרע צודק, הטוב צודק, אין טוב, אין רע. כאילו בלבולים פרוגרסיביים. שחדרו גם למקבלי החלטות, והם לא תקפו את השודדי ים האלה. זה לא סתם שודדי ים, ששודדים ספינה. וזה שודדי ים מהסוג הכי מאוס וגרוע שבעולם. הם פוגעים בסחר העולמי. זה לא שודדי ים לפני 300 שנה, שהסתובבו ים התיכון ותפסו איזה סירת דייגים. זה משהו הרבה יותר חמור. אבל אין להם את העוז הנפשי. ללכת, ילחם בשודרי ים האלה. זאת אומרת, שאין להם את הביטחון העצמי בדעה שלהם? כן. אין להם אמונה בצדקת הדרך. מה האמריקאי עושה בים הזה, באזור הזה בכלל? בדיוק. על מה למסור את הנפש? בפרט ובכלל. כאילו, גם החייל הפרטי אומר, מה לי ולזה, וגם האומה, כאומה אומרת, עזוב, יש לי עכשיו ברביקיו, יש לי עכשיו מקדונלדס,
יש לי עכשיו משחק של, איך קוראים לזה? תלוי מה, פוטבול, בייסבול, פסטיבול. זהו, זה יותר חשוב. הם עסוקים, זה אגב גם אירופה. וזה אגב תפקידנו. אנחנו. כל מי שמדבר היום לבית מקדש, ולא מבין את זה, אז הוא סתם זורק סיסמאות. בית מקדש, זה להביא את האור הזה. לכל העולם. כן, נגיד. כך, יש ציטוט שכולם מצטטים אותו מהזוהר. בדע יפקון מן גלות הברחמה. בלימוד התורה הזאת, זאת אומרת, כשאתה מבין את הגודל של התורה, העולם כולו יגיד, וואו, זה מה שחיפשנו. כן. מעניין שבתורת הארי, כמובן הארי, זה כולל אזור הקדוש, וכל מה שלפניו ואחריו, האור הזה של תורת הסוד, שהופיע בגדול דרך הארי ז"ל, מאוד מודגש, גם ארץ ישראל וגם בית המקדש. תיקון חצות זה משהו שהיה הרבה פחות מוכר בלילה, בטח ביום בבין המצרים. הרבה פחות מוכר אם לא היה תארי זל. השולחן אורך כותב, ירא שמיים, אבל תיקון חצות, עכשיו משהו של מקובלים. אבל זה בית המקדש, זה הצער הכי פשוט על בית המקדש. ותורת הקבלה מאוד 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 מעמיקה את הקשר שלך עם ארץ ישראל ועם בית המקדש. שמעתי שיעור של אחותי היקרה, רבנית אמונה עזר, ממש אתמול. היא אומרת, אנחנו 10 חודשים בלי בית, מפונים, מדובב. אמר, הקדוש ברוך הוא 2,000 שנה בלי בית. ורק עכשיו, בתקופה כזאת, אתה מתחיל טיפה טיפה להבין כמה חסר הבית הזה של השם בעולם. יכול לשמוע על זה הרבה שיעורים, אבל להרגיש, לבכות, זה רק כשאתה חווה את זה בעצמך, את הגלות הזאת, חוסר בית הנוראי הזה. טוב, אבל יש לנו בית כנסת, ויש לנו בית כנסת מאוד חמודים ומתוקים. כן, יש לכם בית מלון 10 חודשים, מה רע לכם? זהו, שאתה... וואו. אחרי 2 מילים עם בן אדם וואו. שחי 10 חודשים בבית מלון, אתה מבין כמה הבית חסר. תינוקות שמעולם לא ראו את הבית, נולדו לתוך בית מלון, וזה מה שהם מכירים, זה הבית שלהם. אתה מבין מה זה להיוולד אחרי 2,000 שנה? הבית כנסת זה המקום של הקדוש ברוך הוא. מה אני צריך את הר הבית? מה אני צריך את בית המקדש? הכל בסדר. יש מניין. יש עשירי. אמרתי אתמול אשתי, מה זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא חסר לו בית, לקדוש ברוך הוא, יש עוד השמיים ושמי השמיים, לא יכול כלוך. מה זה, כאילו... אבל הקדוש ברוך הוא בחר את הבית הזה, כי זה... כי פה הילדים שלו. ו... תאר עצמך, אמא נמצאת באיזשהו ארמון, וילדים שלה נמצאים בעזה, בלבנון, בכל מקום. היא... כל פינוק שבעולם שתיתן לה, לא ירגיע דעתה, כי היא, הלב שלה עם הילדים שלה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבת עולם. אז הוא רוצה להיות איתנו. עשו לי קיתון, שאני אהיה איתכם. זה ממש כך. אנשים שואלים עכשיו, הם יושבים בבית, זה היום של האריזל. של האריזל. והם לא יכולים להגיע לצפת, כי כל מיני סיבות. מה הם עושים עכשיו בבית? מה אתה מציע להם, רב חיים? רב חייה. בהילולה האחרונה של הרמח"ל, שמעתי ממורי ורבי הרב ניסים פרץ, זכר צדיק קדוש לברכה, של להשתתח על הספרים, להשתתח על התורה של הצדיק. הוא אומר, פעם בשנה בהילולה אתה בא לציון, אבל כל השנה אתה צריך להשתתח על הספרים. אנחנו יודעים שהנפש של הכותב, של הסופר, משפיעה עליך כשאתה קורא. הרב קוק כותב את זה במפורש באחת הפסקאות, אבל זה גם מסיפור על רבי חייא בגמרא, שהכין כל כך את התורה מהרמה של הפשטן, רשת, הכנה, הצד, צבי, קלף. לא כולם מכירים, ספר את הסיפור. הלך זרב פשטים ומזה הרג רשת של פשטן ומזה צד הצבי ולקח את האור וכתב עליו את החומשים והלך ללמד את ילדי ישראל. בסדר, תקנה קלף, חסר לרבי חייא, מה לעשות, יש לו לוז עמוס של עבודת השם. אבל ההכנה הזאת
היא הדבר שמשפיע על הילד בסוף שיפתח את הקלף. ההשקעה הזאת. ההשקעה הזאת. זה, זה, זה מה שצריך. מה שצריך ממש. אז מה שאומר רבי חייא, תקחו את הספר של... איזה רבי חייא? רבי חייא שלנו. שניהם שלנו. שניהם שלנו. פשוט להידבק בצדיק שבתורה של... בדיוק, בדיוק, בדיוק. והאמת היא שכמעט, בכל סידור אתה מוצא ציטוט מהארי פה, ציטוט מהארי שם. האמת היא, פעם מישהו אמר לי, אני לא לומד, מה זה, איך קבלה גורמת גאולה, ואני לא פוגש את הקבלה. אמרתי לו, אין יום שאתה לא פוגש את הקבלה. אין יום. אין יום שאתה לא שומע... יכול להיות שאתה פוגש, אבל אתה לא מודע לזה שזה קבלה. בדיוק. כי כל מי שפוגש את תורת הגרא, הבאבי הוא כולו גרא. ככה הורה לי מורי ורבי הרמות חיל יום. כן. סוד גדולה. סוד גדולה. הגרא, מי שפותח את הספר דת צניעות, וכל מיני ספרים של הגרא, הרי כולו היה מלא פנימיות. וכולו היה מלא מתורת האריזל. מי שפותח נפש החיים. נפש החיים, אתה לא יכול לקרוא שם שתי שורות, בלי ציטוט מ... או מהזוהר, או מכתבי הארי. וכן, מי שפותח תניה. תניה, אתה לא יכול... לגוע, איפה תיגע, תיגע ב... אבל זה... שתי קצוות, הגרא ובא לתניה. זה שתי, כן, כאילו שתי קצוות, באמת, זה אותה נשמה. ודאי כל ספרי החסידות, ודאי כל ספרי הרב קוק, ודאי כל ספרי חב"ד. ובאמת אתה... כל החסידיות. בדיוק. אז אתה כשאתה שומע עם שיעור, אם זה מהרב חייא, ואם זה מאחותו, שנותן שיעור לנשים, ואם זה מרחלי, ואם זה... הרבנית רחל בזק. כן. השיעור יהיה ספוג כולו בתורת הארי. האמת, אם אתה לא נותן שיעור שהוא ספוג בתורת הארי, הדברים שלך נשמעים... יבשים. כן, ממש. יבשת, זה הביטוי. גם אתה לא יודע, אתה מדבר, כי מה אנשים מחפשים היום? את הגודל ואת העומק, מגדלו מעשיך, השם עוד המקום מחשבותיך. זה הפסוק שאומר משה רבנו, על איך נראית הגאולה. אם בגאולה אתה לא נמצא שם, איש בר לא ידע, אוכסיל, לא יבין את זאת. זאת אומרת, אתה לא יכול היום לתת לאנשים משהו דק כמו קליפת שום, חלילה. כי התורה היא עומק עומקים, הפוך והפוך. גם ישראל הוא עמוק היום. בדיוק, בדיוק. ממש כך. שאלו אותי על בינה מלאכותית אתמול. אמרתי להם, יש תורה מאוד גדולה שצריכה לרדת, צריך כלים מתאימים. אז הכלים הגשמיים מתכוננים לפי האור גדול. השאלה אם יש איזשהו צ'יפ שאפשר להכניס לתוך הבינה המלאכותית שהיא תורת האריזל. שישפיע על כל התשובות הלא מדויקות שלו. אתה יודע, יש פסוק הרי, פסוק בדניאל, הכתוב הרבה מקומות, שבגאולה תרבה הדעת. והזוהר כותב שהקדוש ברוך הוא פותח שערי חוכמה בשנת 600 לאלף השישי, תפרש, 1840, כי פתיחת שערי החוכמה בעולם היא ההכנה לביאת המשיח, כמו שביום שישי מכינים לקראת שבת. וזה מה שאנחנו חווים עכשיו עם הבינה המלאכותית, או כל דבר אחר שאנחנו עוסקים. מלחמות. גם מלחמות. אבל באמת, המלחמות זה בקצה. היום אנחנו בעולם של תוספת חיים אדירה. אם בשנת 1840 היה בעולם מיליארד אנשים, אולי... באיזה שנה? 1840, שנת תפרש. כן. היום יש לך בעולם 8 מיליארד אנשים. זה האירוע. יש לך... העולם... לא תוהו ובראה, שבט יצרה. לא רק שהוא עלה במספר כמות. איכות, איכות החיים, שהייתה ב-1840, אדם היה חי בלחם צר ומים לחץ. גם כמה שנים הוא כבר חי. וכמה שנים הוא כבר חי. וכמה ילדים בכלל היו חיים לו, נשארים לו חיים, הילדים שנולדים לו. וכמה... בקיצור, המצב היה... נפתחו שערי חוכמה, אנשים פשוט
יותר משכילים, יותר מתורבתים, פחות אכזריים. יש מלחמות. יש לך שריד. החמאס זה שריד של תואבות קדמונים. אתה יודע ש... החמאס, איראן, חיזבאללה, כולם. אבל אתה רואה, למשל היום, ונצואלה, שזה חלק מתרבות הציר הרשע העולמי, קורסת. יש מאוד... קורסת, ההפך. כן, לא, קורסת. למה קורסת? העם שם מקבל שכל. אז זאת אומרת... הרודן קורס. כן. קיבלתי, קורס. קיבלתי את התיקון, אני חוזר בי. הרשע קורס. הרשעה כולה כעשן תכלה. בדיוק. אז אתה רואה את התהליך. לפני 30... לא סתם רוסיה שלחה לשם ספירת מלחמה. בואו. נסות להציג את הרודן שלהם. בדיוק. אז אתה רואה שהרשעה כשיטה בעולם קורסת. לפני 110 שנים פה שלטו הטורקים עם רחוקי הרשע שלהם. איפה? מי זוכר את טורקיה בכלל? מי זוכר את טורקיה? לצערנו אנחנו. מה הבעיה? מדינה שמי שמסתכל על הגרף הכלכלי שלנו... קורסת, קורסת. קורסת. אתה רואה עוד מלכות רשע כזה. אבל היא הצטרפה לדרום אפריקה בתביעה שלה נגד ישראל בהאג. תקרוס את רומן. בדיוק, בדיוק. שמת לב? כל פעם שעושים משהו נגד ישראל, כל אמירה קורסת. עברו את הדולר שלהם, את הלירה שלהם, הלירה הטורקית. כן, ברוך השם. לא, אתה רואה שאלוקים מלך, מנהל את העולם. לא ינום, לא ישן, אין לו הפסקת צהריים, לא יעף, לא יגע, אין חקר את תבונתו. השם מלך עולם ועד, עבדו גוי מארצו. זה אחד הכללים המרכזיים באריזל, והרמח"ל מפרט אותו. העולם חותר לטוב. יש הנהגת הייחוד שמקרבת את העולם לגאולה כל רגע. איפה היינו אם לא היינו יודעים את זה? אם לא היה לנו את הצדיקים שהיו מגלים לנו את הדברים האלה. העולם חותר לטוב, בלי הפסקה. יש בתוך ההיסטוריה את הקדוש ברוך הוא שמניע את הכל. אז המקובלים נותנים לזה שם, הנהגת הייחוד, הנהגה מאוד גבוהה. הנהגת הייחוד הכוונה שיש פה איזשהו קו. יש הנהגת השכר והעונש, שזה הנהגה רגילה. צדיק יקבל טוב, או בעולם הזה, או אחר כך בגן עדן. מי שעשרה יקבל רע, או שפה טוב ואז למעלה רע מוחלט, אבל יש הנהגה. אבל העולם יכול להמשיך ככה 60 מיליארד שנה. מה יביא אותו לגאולה? צדיקים יקבלו טוב, ראשים יקבלו רע, וממשיכים כרגיל. איפה הגאולה פה? בתוך הנהגה של שכר ועונש, מה שהרב אומר, הקו, הייחוד. הקדוש ברוך הוא מכניס את האור שלו לתוך הצמצום, ומניע את העולם לגאולה. גם על ידי המעשים של הצדיקים, בוודאי שעוזרים לגאולה, אבל גם המעשים של הרשעים. הקדוש ברוך הוא נותן להם עונש, אבל לוקח את זה שזה יעזור לגאולה. וזה אחד העונשים שיהיה לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא יקים אותם מקברם ויראה להם. מה שהם עבדו כל החיים קשה, זה מה שהביא את הגאולה. עבדת כל הלילה לבנות עץ 50 אמה. אז אתה בעצם אומר, ככל שהחמאס והחיזבאללה חופרים יותר מנהרות, מכינים יותר משגרים, יורים יותר טילים, הם מקרבים את הגאולה. זה הניצוץ, הרמח"ל אומר את זה במשל, שניצוץ שהוא מתלהט. אז הוא מתלהט ונכבה. אז זה ככה, ממש, כל מיני סוגים של רשע בעולם. כמו כל הטילים הבליסטיים של איראן. תיאוריות רשעות בעולם, אנשים שרוצים לעשות רע, התלהטו. תשמע, זה קשה לראות את זה בהווה. אבל בעבר זה הרבה יותר קל. אם אתה מסתכל היום על נגיד רוסיה, אז הייתה מהפכה קומוניסטית, 70 שנה שלטה שם, נכון? בינינו זה מלכות רשע. אבל אם אתה מסתכל את העובדה שהם חיסלו את המלכות הרשע הקודמת, שהייתה פי מיליון יותר מרושעת. אתה אומר, יש להם תפקיד, זה כמו נבוכד נצר, שהנביא קורא לו עבדי, שלוש פעמים, כי הוא יש לו משימה לחלות משהו מאוד רקוב ומושחת בעולם, שהיה בתקופה של חורבן הבית הראשון. אז 70 שנה עושה את העבודה, ואומר, יא, בסוף, גם אני סוגר את הפינה איתו. זה מה שקורה היום, אתה רואה שזה מה שקורה היום, אתה רואה שיש פה תהליכים עולמיים מדהימים, מלחמת עולם הראשונה.
מהזווית של, שלנו היום, אתה מבין איך היא עשתה סדר עולמי חדש. מי שהיה נוכח באותו רגע, לא בטוח שהוא היה מסוגל לראות את, את התהליך העולמי הגדול. הרב קוק ראה את זה, אבל אנחנו לא, לא בטוח שהיינו רואים. אלא אם כן, היינו... הוא ראה כי מסתום הוא למד את תורת הארי. בדיוק. לא, הארי לקח אותך להסתכל על המציאות מגובה 40 אלף רגל. אני אומר 40 אלף רגל כי זה שם הספר, אבל הרבה יותר, כן? מדהים. אם אפשר להוסיף, שואלים אותי בקהילה לפעמים, מה אני יכול לעשות? זאת אומרת, כאילו, קבלה זה דבר גדול, אריזה זה דבר גדול, אם אני עכשיו לא מצטרף לכולל ולומד עץ חיים מסודר, איך אני בתור יהודי רגיל, איך אני יכול להתחבר לאור... הוצאת לי את השאלה מהפה. לאור הגדול. כשמאזינים שלנו יודעים שהתוכנית נגברת עוד דקה, והם רוצים לדעת איך נתחבר. טיפ קטן שאני ככה משתדל לחיות אותו, אבל הוא משנה לך את כל היום, ואם יש לנו דקה אז נגיד את זה זריז. הרמח"ל כותב שהייחוד הכי גדול בעולם, והייחוד זה ככה כוונה של שמות השם, זה לשלב הוויה ועדנות. הוויה זה יוד כווווקה, מה שאני רואה שכתוב בסידור, ועדנות זה א' ד' ונון יוד, מה שאני אומר בפועל בפה. הוא אומר, זה הייחוד הכי גדול שיש בעולם. אתה אומר לעצמך, מה, זהו. פתאום אתה קולט שהוויה זה הקדוש ברוך הוא כמו שהוא יכול להופיע בעולם. עדנות זה המצב של השכינה עכשיו בעולם. כמה אנשים ברחוב מכירים את הקדוש ברוך הוא? ולשלב את שניהם זה בעצם המצב של הגאולה, שהקדוש ברוך הוא יהיה נוכח פה בגלוי, כמו שהוא באמת מחיה את העולם בנסתר. זאת אומרת שבפרסומות אתה תראה שמע ישראל, ברחובות, בכלי התקשורת, הכל יהיה... שם ירושלים, זה שם הוויה. אתה ממשיך לגרות את הציבור, אתה עוד לא אמרת להם איך הם מתחברים. אז יש לנו את זה בסידור אלפי פעמים ביום, בברכות, בדברים והכל. תראה את זה מול העיניים במחשבה. כל פעם כשאתה מגיע בתפילה או בברכה... אדם שרוצה להתחיל ללמוד איזה ספר הוא לוקח, לאיזה שיעורים להגיע. מסילת ישרים, זה הספר הראשון של הרמח"ל, שהוא ספר שנראה כולו פשט וכולו מלא סוד. אחרי זה לומדים כוזרי, דעת ותבונה, ספר הרב קוק, יש. לא חסר. אני, כשהייתי בישיבה בשיעור א', היו לוקחים לי את הספרים מהמקום. הישיבה שפחות מחוברת לקבלה, ופשוט מעלימים לי את הספרי קבלה מהשולחן, בשיעור א', לא כיתה ת'. או שהרבנים רצו את הספרים האלה. כנראה רצו ללמוד. הרבא שלי אמר לי, מור אבי, לא להתווכח על לימוד זכות. כן. אז לא חסר. יש היום, ברוך השם, על הארץ, זה את השם. אפשר למצוא. שכוח גדול, גם למורן ורבן הרב שמול לידיו רבר של יוצפת, גם לרב חיה בן חמו, הרב של... קהילת בית הרמב״ם במודיעין המתוקה. מוצפים. אצלנו בתוכנית תמיד יש את המתוק, טוביה מתוק. אבל גם עכשיו יש בית הרמב״ם המתוק. שכוח גדול, כאן אני מסיים אתכם את התוכנית של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת דברים תשפ"ד. ניפגש פה מחר כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. בשעה 12 בגלי ישראל, כמו כל ערב שבת וערב חג. לילה טוב.